שלום, כאן עורך הדין מיכאל דקר, ממשרד עורכי הדין כהן דקר פקס וברוש. היום בעצם רציתי לדבר על נושא מאוד מאוד חשוב בעולם המשפט, ובכלל בהתעסקות עם עורכי דין ועם משרדי עורכי דין. הנושא הזה נוגע למה שנקרא כדאיות כלכלית. אז בעצם, לפני שעורך דין לוקח תיק, ובעיקר יהיה מדובר כאן בתיקים שהלקוח אמור בצורה ישירה בסוף התהליך, או לפחות מצפה או רוצה ברווח כספי מסוים. ויש הרבה תיקים כאלה, ואני מדובר בתביעות נזיקיות, בדיני עבודה, בסכסוכים חוזיים. אז בעצם עורך דין שהוא ישר, שהוא מקצועי ושהוא כנה, אמור גם להסביר ללקוח את כדאיות המשפטית של התיק, כלומר ממש לנתח את הסיכונים ואת הסיכויים של התיק, כי אין דבר כזה תיק שהוא 100%. משפטים הם לא מתמטיקה, ולכן פשוט אין מצב כזה שעורך דין יכול בוודאות מוחלטת להבטיח לכם הצלחה, ולכן הכדאיות המשפטית היא מאוד חשובה. אבל ישנם מצבים שגם אם סיכויי ההצלחה הם מאוד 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 גבוהים, עדיין יש את השאלה של כדאיות כלכלית. וגם תזכרו שעורך דין בעצמו צריך להתפרנס, והרבה פעמים הוא צריך גם לפרנס עובדים, ויש לו הוצאות שהוא בעצמו צריך לחסות. וגם העורך דין, אם כך, צריך לגבות שכר מסוים וראוי עבור הפרנסה שלו ועבור ההוצאות שלו. אז הכדאיות הכלכלית כאן לא רק נוגעת לצד של הלקוח, אלא גם לצד של העורך דין שבעצמו מנהל עסק. ולכן חשוב להבין שיש תיקים שגם אם הסיכויים המשפטיים שלהם הם מאוד גבוהים, הם פשוט לא משתלמים מבחינה כלכלית. לא עבור הלקוח ולא עבור עורך הדין. יש הרבה פעמים אבל שהלקוח מרגיש תחושה חזקה מאוד של חוסר צדק. ובאותו רגע שהתחושה הזו מאוד מאוד חזקה, הוא אפילו יהיה מוכן להתקדם עם תיק למרות שהתשלום שהוא ישלם לעורך הדין יהיה גבוה יותר מהתשלום שהוא יראה בסוף התהליך. והרבה פעמים התחושות האלה עלולות להשתנות, כי הרבה פעמים אותה תחושה של חוסר צדק נשארת לכמה ימים, אבל אז היא חולפת, כמו כל דבר בחיים, כמו הרבה תחושות והרבה רגשות בחיים האלה שאנחנו מרגישים מאוד חזק, אבל אותם רגשות חולפים ולא נשארים. ולכן מאוד מאוד חשוב שעורך הדין יסביר ללקוח גם אודות הכדאיות המשפטית של התיק וגם אודות כדאיות הכלכלית של התיק. וחשוב מאוד גם שהלקוח מהצד שלו יהיה מודע לכדאיות הכלכלית של התיק לפני שהוא מתקדם. אם לקוח בכל אופן מעוניין להתקדם עם תיק על אף הכדאיות הכלכלית הנמוכה, רק בשביל הצדק, זאת זכותו כמובן, אבל חשוב מאוד שהוא יהיה מודע לכך ושהוא יראה את התמונה בכללותה, שכוללת בתוכה גם כדאיות משפטית וגם כדאיות כלכלית. תודה רבה על הזמן שלכם ועל ההקשבה, ואם יש לכם שאלות נוספות אתם מוזמנים לפנות אלינו.